Hope everyone's doing well. So today we're going to talk about the power of words, the power of our mouth, how to manifest our thoughts. But we know that our thoughts are always running between things which are positive, things which are sacred, that the soul speaks to us, that the voice is very, usually it's very, very low, and the voice of our opponent that tell us to judge, that tell us to condemn, that tell us not to share, and to gossip, yeah? So the mouth is a very, very strong instrument to inspire and to share, and also to bless. In this portion of the week, last week, we did a discussion with exactly the same portion that we are reading today, as Leah. It says and explains that with our mouth we can bless, we can actually awaken healing energy. And by doing so, we are elevating the presence of the Creator in the world. And it's very good to practice on a daily basis, as a message from Michael Berg, to bless someone, to meditate for someone for healing, even if it's a short thing, but to find someone around them on a daily basis and just wish healing energy, wish goodness. So that connects to the Zohar reading. Portion Noach, verses 179. רבי יצחק פתח, מוליך ימין משה זרוע, תפרצו בוקע מים לפניהם, לעשות לו שם עולם, לזכותה לאברהם, ואין מיני ומשה תפרצו שם, ואין כך בוקע מים לפניהם, לזכותה לאברהם, בוקע מים לפניהם, וכל העולם לעשות לו שם עולם. אחר תמה בין משה ושאר מהזמן, ושתה גם עדיר, ושאר ברכו הוא למשה, ואתה אני חליל וגומר, ועשה אותך לגוי גדול וגומר, מיד אמר משה, וכי אשבוק, כי ימאו לישראל בגיני השתיים ירוקו, ויהיו בני המן, ענק עתיד לו לישראל כמה, ועבד נוח. וכיוון דאמר לקודשה ברוך הוא, דייזיב לה, דכתיב אותה, דכתיב, ואני אינני מביא את המבול מים גומר. אם מחיתי את כל היקום אשר עשיתי נח לאדמה, אני מקים את גברתי וגומר. ובאת אל התיבה, כיוון דאם העולה, והשתזיק הוא, ובנוי. לה ורחמי אלמן, להתעבדו בגין דעת, כך יקראו מי המבול אשר נקראתי, כי מי נוח לא תהיה אשר דיברתי מעבור מי נוח. אמר משה, אשתה אמרו בני אלמה, דענה כתבים לא נגיד, אמר, ועשה אותך לגוי גדול, אשתה תבלי ואימון, ולה אשתה עצו ניסה עניין, ויחם משה את בני אדוני, ולוקב בהל חמה ונביא את הלה, רחמי אלמה, ואמר רבי יצחק, שיר אותה, דבר, רחמי אלמה, מה יתמר, למה? השם יחרה אבך ועמך, וכי מילה דע איך אמר רם משה ומה, ועבדו, כותב, כדר דכתיב, עשו להם עגל מסכה וישתחפו ביום אלף, אומר משה אמר, למה אלה חי אולפינה מיין מרקל אחר עלם מגיל, נאמר ארוך וברם, אלא יזהיר לי כבין ובטל וכבין, כמי אחרה דכתיב, אתם חטאתם חטאה גדולה, ולשע ביטל קדשה ברכו, עד ומסר את המלם אותה, לכתיב אתה אם תישא חטאתם, ואם אין מחנה נא מדברך אשר כתבת בקדשה ברכו מחילון, לכתיב אינכם השם על הרע, ואומר לנוח לא עבד כן, אלא ביד ישראל שבקור לאמר, וכל דינה לידה שריעה, אמר רוח קדשה אמר, אוי לילה השתקפת משה לכתיב לזכור ואומר, יהיה מעלה מים וגומר לכתיב היום מרמדן ושמע תפק אליי, דאו בצלותה, תביא כלום, נגמר בגין, נשווה גם בצלותה, לא נסתה בימה, יקרה מעלה מים, והוא עסק, לא מין ימה. השם יקבור רוח חודשו, דאו למשה, לאשרי שכינתה בני ולישראל מוליכם, בתאומות, כאן יבקום, נעיה ועזור, ודאו תמיד ומשתה, דגלידו, מליה בגין, תעמתה גם מעל ישראל. אמר רבי יהודה, אפעל גב, ודקה הבא, נוח רב, ויהיו, ודאי, וקודשה ברכו, ימין על מה קדה, תחת זה משה, נתנה מן המסיתה, ומסיתה ואין כנה, אבל לא, אבל נוח, לא, אבל לב, ומה אם נהיה מסיתה למשה? אמר רבי יצחק, ואם כל דם תיבה לאמר, לקודשה ברכו, בעקימות ובתיתה, אבל למדעי רחמי עליהו, בקור, בא, לעקרי ובתה ותראה בלי, דין תלמה ונה ומתח, איש התחור, עובדה מעלמה, אמר רבי יהודה, מה יבלה, ואחר,
Have an amazing day, everyone. Don't forget to bless a random person on a daily basis.